שלום לכולם, זו אני הילי זווארו. היום אני אראה לכם איך ליצור מצגת שיתופית בגוגל סליידס, ואני אראה קודם כמה תוצרים וזה ייתן לכם כמה רעיונות. אז הדוגמה הראשונה היא דווקא דוגמה ליום הורים, פעילות ליום הורים. שלחתי מצגת שיתופית להורי הכיתה, כיתה שחינכתי, וביקשתי שכל משפחה תכתוב חידה עם תמונה על שקופית נפרדת. ואז קיבלנו ביום ההורים מצגת שיתופית עם הרבה הרבה חידות, והיה לנו מאוד מאוד כיף לענות עליהם ולנחש של מי המשפחה. שימו לב למספר החידות, כל מיני חידות. כל משפחה כתבה חידה בשקופית נפרדת. ואז בעצם כשאני לוחצת על מצב צפייה, אז יש לי מצגת מסודרת, גדולה, עם המון המון חידות כיפיות. הדוגמה השנייה היא דוגמה כאשר שמתי תבנית, שכפלתי אותה הרבה פעמים, ונתתי לכל תלמיד לחקור על חיית ג'ונגל אחרת, ולכתוב עליה מידע. אז כל תלמיד עמד על שקופית אחרת, הוסיף את שמו פה למטה, וכתב בהתאם למה שביקשתי, הוסיף תמונה באמצע, וכתב, שוב, לא חייבים באמת לשים תבנית כזאת מראש. התבנית יכולה גם להיות פשוטה, אבל כל תלמיד חקר וכתב. התלמיד יכולה להיות גם פשוטה. זה יכול להיות תבנית כזאת שכותבים. זה למשל מתוך, לדעתי, כיתה ח', והם היו צריכים לכתוב פרטים על כל מיני אנשים מפורסמים בתחום הרפואה. לבחור אחד ולכתוב מה הוא המציא. אז פה יש תבנית פשוטה שאפשר להכין מראש. זה למשל טיפים בעקבות סרטון שראינו. הם היו צריכים לכתוב טיפים שסופר נני נותנת למשפחה, וזה כמובן עם המודלס באנגלית, must וcan וcould וכל אלה. אז כל תלמיד עמד על שקופית אחרת וכתב כאילו סופר נני אומרת את הדברים האלה, את הטיפים. אז הם התאמנו על משפטים באנגלית בתוך הקונטקסט של הוידאו שהם צפו בו. פה היה להם פרויקט באנגלית שכל אחד בחר סרטון TED, ופשוט היה צריך לכתוב עליו כמה מילים. לאחר מכן אני הקרנתי על הלוח את כל פעם שקופית אחרת מתוך תדד אחר, והם היו צריכים גם בעל פה להגיד כמה מילים. זו הייתה חוויה מאוד מאוד משמעותית בשבילם, זה היה כיתה ט' אנגלית. פה עשינו את אותו דבר אבל עם ביוגרפיה. כל אחד בחר מישהו אחר לכתוב עליו ביוגרפיה, והם למדו את מבנה הביוגרפיה וכתבו ביוגרפיה כל פעם על מישהו אחר שהם בחרו מתוך ההיסטוריה. אז אני מקווה שזה נתן לכם כל מיני רעיונות. כמובן זה יכול להיות גם ממש בזום, למשל צרו פרסומת לסרטון שראינו, צרו פרסומת למוצר ידוע, צרו שקופית שהיא בעצם שקופית מידעית בנושא מסוים וכדומה. וכמובן שאפשר גם לחלק למשל 5-6 קבוצות, כל קבוצה של 5 תלמידים עומדים על שקופית אחת ויוצרים ביחד את הפרסומת, מוסיפים תמונות, כותבים. אם אנחנו בזום, אפשר שמישהו אחד יכתוב והוא ישתף מסך וכולם יעזרו לו ככה לכתוב את המידע ולסדר אותו. אז איך יוצרים את זה? זה באמת מאוד מאוד פשוט. אז אנחנו מתחברים לחשבון הגוגל שלנו, אנחנו צריכים לוודא שאנחנו מחוברים, ואנחנו לוחצים על 9 נקודות ו יורדים לדרייב. בדרייב שלנו אנחנו לוחצים על New, ואז Google Slides. השקופית שלנו נפתחת. אנחנו נותנים לה שם, למשל, אולי אנחנו רוצים שזה יהיה מודעות למוצרים מפורסמים. כל תלמיד יצטרך באמת לעמוד על שקופית אחרת וליצור את המודעה שלו או כל קבוצה. אז קודם כל כדאי ללמד את התלמידים את הדברים הבסיסיים. למשל, אני יכולה ליצור תבנית. אז בשקופית הראשונה אני רוצה לכתוב הוראות. הוראות. אז אני כותבת הוראות, אני מסדרת את זה בתוך השקופית.
כדי שיהיה ברור מאוד מאוד מה עושים. מה שאני יכולה לעשות זה לעשות תבנית, אבל אני לא חייבת. אני יכולה פשוט ללחוץ פה על הפלוס, ובאמת לתת, ללחוץ הרבה פעמים פלוס, והשקופיות תיפתחנה לקבוצות שיגיעו. וכל קבוצה תשב על שקופית אחרת. אז זה הצורה הבסיסית להכין את זה. אפשר להפסיק פה ולשלוח לתלמידים. עושים share. ואנחנו צריכים להפוך את זה לשיתופי לעריכה. אז אנחנו נשנה פה את הגדרות השיתוף, change to anyone with this link, ופה אנחנו נשנה את זה מ-viewer, שזה אומר שרק אפשר לצפות במסמך, ל-editor, שזה אומר שהתלמידים יוכלו ממש לערוך את המסמך, וכמובן אנחנו רוצים שהם יערכו את השקופיות ויעצבו אותם, ואז עושים copy link, מעתיקים, ואת זה שולחים לתלמידים. סיימנו. הקישור מוכן, אני יכולה לשלוח. עכשיו אני אראה לכם איך לעשות כל מיני תבניות. אז אפשר פשוט לעמוד פה. אני מסמנת ומוחקת את תיבות הטקסט שכבר קיימות, ואני מוסיפה. אז אם יש לכם את זה בעברית, יהיה כתוב פה הוספה. לחצו על הוספה, או באנגלית insert, ואז תיבת טקסט, או באנגלית text box, ופה אפשר להתחיל לבנות את מה שאני רוצה. למשל, אולי אני רוצה שזה יהיה להם מאוד מאוד ברור, כדי שהם לא ישכחו שום דבר. אני אכתוב את שם המוצר, אני אשר לימין, אני אמתח את זה, ושם המוצר יהיה פה. אני אולי רוצה להגדיל את זה, כי זה אולי הכותרת, אז אני אסמן את הפונט, את המילים, ואני אגדיל פה, אגדיל כדי שזה יהיה כותרת. אני גם יכולה לשנות את הפונטים פה, מאריאל למשהו אחר. כן, אפשר לשנות. כדי להשיג עוד פונטים, לוחצים על more fonts, ופה בוחרים scripts, ואנחנו נבחר Hebrew, ונראה מה יש בעברית ומה אנחנו אוהבים. זה אני אוהבת, אני אסמן V, זה אני אוהבת וזה אני אוהבת, ואני מוסיפה לי אותם. ועכשיו אני אבחר אותם מפה. מכיוון שהוספתי אותם, אז יש לי פונטים יפים. אני אוכל גם לשנות את הצבע כמובן, ואת כל הדברים הקטנים האלה כדאי גם ללמד את התלמידים לפני שמתחילים, וממש להדגים איתם שקופית אחת, איך יוצרים שקופית אחת. טוב, אז אני חוזרת להוראות. הדבר השני שאמרתי, לוגו, סלוגן. אז אני עכשיו יעמוד על זה ויעשה במקלדת שלי קונטרול D, זה ישכפל את הריבוע. אני אשכפל אותו 3 פעמים, כי פעם אחת אני רוצה אותו לסלוגן, ואולי פעם שנייה ליתרונות המוצר, ואני גם רוצה שהם יוסיפו לוגו, נכון? אז אולי אני אתן להם מקום ללוגו. אז אני יכולה לעשות הוספה, shape, צורה, shape, ומפה אני אבחר, בוא נגיד, ריבוע. אני אצייר פה ריבוע, ואני אוסיף, אני יכולה לעצב אותו בצורה שהוא יהיה ריק, transparent, solid, transparent, וככה שזה יהיה ריק, ואני יכולה לבוא לפה, ושוב לעשות Ctrl D, זה משכפל לי את תיבת הטקסט, ופה אני אכתוב לוגו. אז אני בטוחה שהם לא ישכחו שום דבר. זה השקופית הבסיסית. כמובן אפשר לשנות רקעים פה, ולהוסיף איזשהו רקע, איזשהו צבע, אבל אני רוצה לאפשר לכל קבוצה לעצב את הרקע שלה, אז אני באמת ממליצה ללמד אותם את הדברים הבסיסיים האלה, איך מוסיפים פונטים, תיבת טקסט, צורה, תמונות, לוחצים insert, כדאי ללמד אותם image, ואז search the web, ובאמת יותר קל, למשל אם יש לי פרסומת למשל קלמרים, אז אני אכתוב פה קלמר או פנסל קייס, ויהיה לי כבר מלא תמונות בשביל הפרסומת שלי, אפשר לגרור ולהכניס אותה, נכון? אפשר בהחלט, נגיד שזה הלוגו וכדומה. אז בעצם כדאי ללמד את זה את התלמידים, וכדאי לעשות תמיד שקופית לדוגמה. אוקיי? למשל, קלמר הקסם, זו תהיה שקופית הדוגמה שלי. ולאחר שכתבתי ועשיתי דוגמה, אני יכולה להשאיר את זה כדוגמה. אני יכולה גם
לעשות את זה איתם ביחד, עם התלמידים. אז מה שאני ממליצה באמת להשאיר אחד דוגמה, ואת השנייה בעצם למחוק, ולהשאיר ריק, אוקיי? להשאיר ריק בשביל התלמידים. עכשיו אנחנו נעמוד על השקופית פה, ונעשה לה קונטרול D, וזה בעצם ישכפל הרבה הרבה שקופיות לכל התלמידים, אחת לכל תלמיד אפשר, אפשר אחד לכל קבוצה, אבל אפשר להמשיך ללחוץ קונטרול D, וזה ישתכפל וישתכפל בשביל כולם. זהו, ואז זה פשוט יהיה מוכן, אנחנו רוצים להגיד להם לא לגעת בשקופיות של תלמידים אחרים, לכבד אחד את השני, לא למחוק, ובהחלט לא לשנות לייאאוט, עיצוב, כי אז זה ישנה את העיצוב של כל השקופיות, אז צריך להזהיר את התלמידים לגבי הכפתור הזה, עיצוב או לייאאוט, שלא ייגעו בזה. זהו, כמו שהראיתי לכם, עושים שיתוף ושולחים להם, change, ופה אנחנו נוודא שזה editor, ואפשר להעתיק ולשלוח להם. אז אני מקווה שקיבלתם כל מיני רעיונות ותוכלו לעשות דברים ממש מגניבים עם גוגל סליידס. שיהיה המון המון בהצלחה. להתראות.